אנחנו מפרגנים ליוצרים, יוצרים תיעודיים. תיעודיים בעיקר. מהבולטים שבהם, והיום אנחנו, מי היום? היום אנחנו רוצים לארח את בימאית הדוקו המוכשרת שיילי שינדלר, שתדבר איתנו על הסרט האחרון שלה. שלום שיילי. שלום ערן, שלום שרון. אהלן שיילי. ראינו את הסרט שלך על יחסים פתוחים, באמת מסמך מרתק. זהו, אז באמת הייתי רוצה ככה שנדבר היום על יחסים פתוחים. אתם יודעים, בשנה האחרונה הרבה זוגות פותחים את היחסים שלהם, לא אני ובעלי, כי אנחנו לא סוטים, אבל זה מאוד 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 נפוץ. אתם ככה מקיימים מערכת יחסים פתוחה? לא, שיילי, אנחנו נשואים במערכות יחסים סגורות. לא ידעתי שנדבר עלינו, אבל אוקיי, בסדר, אבל סגורות, רגילות, סגורות. מה? דיינו באמת? לא. למה את מופתעת? כי הרבה זוגות מרגישים היום שהזוגיות שלהם זה פשוט לא מספיק. אוקיי. Okay. כמות מאוד מאוד גדולה של זוגות, כמעט כולם למעשה, חוץ ממני, כי בעלי הייטקיסט עם חזה חלק. אוקיי. אתם מעוניינים לפתוח את הזוגיות? חשבתם על זה פעם? ניהלתם על זה שיחה כנה ומתישה? לא, באמת, אנחנו שנינו באמת נשואים באושר ומחזיקים את הזוגיות סגורה. אני אפילו עומד להיות אבא, אז זה לא רלוונטי לי כל כך. מזל טוב בשעה טובה. תודה רבה. בסדר, ושתדעו שיש הרבה אמונוגמים בארון. אמונוגמי זה נקרא, אוקיי. למה בעצם אתם בארון? מה? לא צפוף לכם שם בין כל המדפים? קרוב של קפוצ'ון לא מדגדג אותך באוזן, שרון? לא מזיקה לך עניבה על הפונים? לא, שיילי, אנחנו לא בארון, אנחנו פשוט לא בעניין של לפתוח, אנחנו סגורים. אוקיי, אוקיי, אבל נגיד, אוקיי, בסדר, הבנתי, אבל נגיד, ערן, לא היית רוצה לראות את שרון משדר עם דליק? לא היית מאפשר לו את זה? אם זה היה מביא לו שמחה אדירה, אם זה היה גורם לו להרגיש גבר שוב. תראי, אם הוא רוצה לשדר עם דליק, אם זה הקטע שלו, אז אין לי בעיה עם זה. לא דיברנו על זה אף פעם. ואם דליק רוצה, אנחנו לא יודעים אם דליק רוצה. תראו איזה יופי, מעולה, זה מרגיש טוב לשתף, נכון? נכון, תודה שיילי. אתם צריכים לדבר יותר על הדברים האלה, אתם מדברים על זה? אתם מדברים על הרצון שלכם לשדר עם שדרנים אחרים? לא יצא כל כך, אנחנו די ביחד, בזה גם כן זה די ביחד, כבר המון שנים. השגרה לא שוחקת את ההתרגשות, תגידו, אתם לא במגה פומו, כאילו, תחשוב עליך, ערן, מגיע לאולפן של ברקו, אתם מתארגן, אתם מתגנדר, איך יהיה הערב, איך אני ארגיש, זה לא עושה לך כלום, דמיין רגע את השפתיים שלך מתקרבות למיקרופון של גידי גוב, זה לא טיפה מעורר אותך? האמת שאפה לא חשבתי איך השפתיים שמתקרבות למיקרופון של גידי, אבל אולי... לא מעורר, שרון, אתה היית מרגיש צורך להחזיר לערן? מה זה נהיה? להחזיר את זה פודקאסט עם גלית חוגי נגיד. אני כן מאוד מבינה את ההתרגשות שדבר כזה מביא, התרגשות שאני אישית לא צריכה, כי אני כל יום עושה אמבטיות עם CEO. לא, אנחנו מאוד צריכים שטוב לך. כן, מגיע שטוב לך, שיילי. אני לא צריכה אופציות, אני התנתנתי עם אופציות, אבל גם אתם יכולים, היום זה נקרא ריבוי שדרנים, או שדרנות מאפשרת. שדרנות מאפשרת, לא חושבתי על זה. אין מה להתבייש, בואו נדבר רגע פרקטיקה. Okay. איך תעשו את זה? Okay. ערן, תגיד לשרון, היום אני רוצה ללכת לשדר עם דני סטידס, אולי כל הלילה, בואו נראה רגע איך זה משפיע עליו. שיילי, אני לא אגיד את זה על דני סטידס, אני לא אגיד על אף אחד. שרון, עכשיו אתה, בואו ננסה, אולי אתה יותר פתוח. תגיד לערן, היום הקשבתי לדידי לוקלי, וואה, הרגשתי משהו. תדברו על זה, תעדו את זה. תגיד לו שעשית סאונדצ'ק עם הסקסולוג דוקטור דניאל דרייק. תאבדו את זה. לא, בואי בלי לאבד, בסדר, בלי העיבודים. אולי את תאבדי את זה, שיילי, תאבדי את זה את. אני לא צריכה לאבד שום דבר, כי לבן זוג שלי יש גומות בכל הגוף. אבל אני כן מבינה אתכם. יש אנשים שרוצים גם וגם וגם וגם, וזה בסדר. לי אישית כבר יש את זה. גם השיר, גם חתיך, גם רקדן, גגה. אבל איך אצלכם הלוזרים? אוקיי, שיילי. שיילי, תודה רבה. עד כאן בנושא הזה. תודה שעלית לשידור. כן, שלשידור, ותודה על הסרטים שאת עושה. תודה שנתתם לי לאבד את זה יחד איתכם. אפשרנו לך. זה לא מובן לי מאליו. נכון, זה היה רעיון מאפשר, נכון שיילי? כן. אז בואו שיהיה לכם יום מאפשר. גם לך שיהיה שבוע מאפשר. שבוע מאפשר. יום מאפשר. כן, תודה. ביי שיילי, תודה. טייפר זרחוביץ' עם שון ורון.